הנה אני פרשתי מהעולם תחתון, אני בא לך ממקום של אהבה לאנשים, בלי אלימות, ממקום שאני לא פסיכופת יותר. באמת. ואני מנסה כפח, אבל זה קשה לי. כל החרא הזה של להיות רגוע, להיות נחמד, זה לא בשבילי. מישהו חותך אותי בכביש, אני נוסע אחריו, אני תופס אותו, אני חותך לו את הביצים לחתיכות. זה לא בליגה שלך, כפח. שמעת? זה לא בליגה שלך. נכון שאני לא בעסק, אבל בכל מה שקשור להוריד תחרות שלקחו לי את ענבל, אני בעניין. אל תדאג. אני כבר אחבר אותו לטוסטרו ונזרוק אותו למים חשמל, תראה כמה רגש יצא ממנו. הלו, מנהג. מנהג, אני מדבר אליך. אני אביא את חול הסולין, עצרתם את אבא שלי עכשיו. רוצה להגיש תלונה. על מה? על מה? על אלימות של שוטרים. אף אחד לא נגע בך. וואלה, חוץ מאחותך מזדיינת שמצצה לי אתמול בלילה.